חשמל הוא מקור האנרגיה לאיכות החיים שלנו. החשמל מלווה אותנו בכל מקום ובכל זמן. אבל מה עם איכות הסביבה? איכות חיים או איכות סביבה? זו השאלה. חברת החשמל מבססת את משק החשמל בישראל על מקורות אנרגיה מגוונים ועל דלקים ירוקים. החשמל בישראל מיוצר בעיקר באמצעות פחם איכותי וגז טבעי. הפחם האיכותי דל בגופרית ובעל אחוז נמוך של אפר פחם. במקביל, משתמשת חברת החשמל בטכנולוגיות מתקדמות לשיפור הייצור הקיים בפחם ובונה ארובות גבוהות יותר. הגז הטבעי נקי יותר וידידותי יותר לסביבה. הגז הטבעי מופק משכבות גיאולוגיות בלב ים ומגיע בצינורות ישירות אל תחנת הכוח. תחנות הניטור מסביב לאתרי תחנות הכוח מודדות יומם ולילה את איכות האוויר. טורבינות הגז, הפועלות במחזור משולב, תורמות לחיסכון בחומרי גלם ומפחיתות את הזיהום הסביבתי. החום הנפלט מזוג טורבינות גז מפעיל טורבינת קיטור ללא תוספת דלק. 8 תחנות כוח נוספות, הפועלות במחזור משולב, יוקמו עד סוף העשור. אך אין בכך די. חברת החשמל משקיעה בשיפור פני הסביבה. מי הקירור של תחנת הכוח בחדרה מוזרמים לנחל חדרה ומנקים אותו. חוות חפציבה ההיסטורית שוקמה ויישוב שוקקת חיים ופתוחה בפני הקהל הרחב. חברת החשמל פרסה כנפיה על הנשרים והדורסים. חברת החשמל משתפת פעולה עם רשות הטבע והגנים, גם בפרויקט ידיד החולות, שנועד להצלת חופי הים וסביבתם, למעננו ולמען הדורות הבאים. איכות סביבה או איכות חיים? אפשר גם וגם. חברת החשמל מוכיחה הלכה למעשה שתעשייה וסביבה יכולות לחיות בדו-קיום, וניתן למצוא את האיזון הנכון בין הרצון לשפר את איכות החיים לבין המחויבות לשמור על הסביבה.